תושבי הר אדר יקרים, הגענו לישורת האחרונה, ביום שלישי בחירות. עתה נותר לכם להחליט במי לבחור לראשות המועצה ובמי לבחור למועצה. כידוע לכם בבחירות הקודמות, רק 8 קולות הטו את הכף וקבעו את יחסי הכוחות במועצה. התוצאה הייתה קיפאון. לכן חשוב לחדד, מי שמפצל כוחות קושר לנו את הידיים. עגלת המועצה צריכה לרוץ קדימה. אנחנו צריכים לבנות בית ספר, ספרייה ואולם ספורט. צריכים לקדם את כביש הגישה. עלינו לטפח את הרקמה האנושית הכל כך מיוחדת שלנו ולפעול בנחישות ומנקודת מבט של שירות לתושב. תנו באימון כדי שאוכל לקדם את היישוב ולאחד את השורות. הרשימה שלנו תקדם את האינטרסים של תושבי שלב ב' ושל ותיקי היישוב בו זמנית. הבחירה שלכם קובעת את העתיד הרצוי לנו כאן למשך 5 שנים הקרובות. בואו נעשה הסכם. אתם תבחרו בי וברשימת עת לתמורה, לראשות המועצה ולמועצה, ואנחנו נעשה את השאר בשבילכם.